הזאת לא הייתה נשארת שלמה. פרשת השבוע היא פרשת מסעה, והפרשה הזאת היא בעצם חותמת את ספר במדבר. ספר במדבר, כבר הזכרנו, הוא ספר שמתאר את 40 השנה של המסע במדבר, כאשר למעשה כל המסע הזה ברמה העקרונית היה מיותר אם לא היה חטא המרגלים. כשיצאנו ממצרים היינו אמורים לצאת ממצרים ולהגיע ישר לארץ כנען, לארץ ישראל. בגלל חטא המרגלים התעכבנו במדבר 40 שנה, וזה בעצם אחד מהדברים שאיתו אפשר לחבר את ספר במדבר ואת סוף ספר במדבר, שזו פרשת מסעה, ללוח השנה העכשווי. זאת אומרת, אנחנו בדרך כלל קוראים את פרשת מסעה, גם כשזה מחובר, מטות מסעה, בשלושת השבועות שבין י' ז' בתמוז לתשעה באב. שלושת השבועות האלה בעצם מציינות את החלק הפחות שמח של עם ישראל בלוח השנה. שני החודשים הקשים יותר של עם ישראל הם חודש תמוז ואב, כאשר שניהם קשורים ל... חורבן ולגלות. בי"ז בתמוז, שציינו לפני שבוע, נפרצה חומת ירושלים לחורבן הבית השני, וזה בעצם היה דבר שהוביל לחורבן, שהיה יותר מאוחר בתשעה באב. תשעה באב זה התאריך שבו חרב גם הבית הראשון וגם הבית השני, ולכן התקופה הזאת היא תקופה שמציינת את הגלות, את הגלות, את ה... חלק הלא נעים בהיסטוריה שלנו. זה מתחבר לכל ספר במדבר, שכמו שאמרתי, כולו מתאר את המאורעות שקרו בפרק הזמן הזה של 40 השנה במדבר. באופן עקרוני אפשר אפילו לומר שהגלות הראשונה שעם ישראל עבר כעם הייתה לא גלות בבל, אלא 40 השנה במדבר. זאת אומרת, זאת גלות עוד לפני שבכלל נכנסנו לארץ אפילו. ובאמת בגלות הזאת של 40 השנה במדבר יש את השורשים של כל הדברים שקרו לנו קדימה בהיסטוריה. הפרשה הזאת, פרשת מסעה, מתארת בתחילתה את המסעות, כלומר את התחנות במדבר, 42 המסעות מארץ מצרים עד ארץ כנען שערכו 40 שנה. בפרשה הזאת יש כמה וכמה עניינים, אני רוצה להתמקד באחד מהם ולנסות לראות כמה נספיק לחסות מתוכו, וזאת ההוראה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו לפני הכניסה לארץ. נזכור, אנחנו כבר בסוף 40 שנה במדבר, בפרשה הזאת, נמצאים בערבות מואב בדרך להיכנס, לחצות את הירדן. למשה נאמר כבר כמה פעמים בספר במדבר שהוא לא ייכנס לארץ. בספר דברים שנתחיל אותו בשבוע הבא, הפרשה שתהיה פרשת ואתחנן, שבו משה רבנו אחרי שהוא כבר התבשר שהוא לא ייכנס לארץ, מנסה בכל זאת להפציר בקדוש ברוך הוא להתחנן, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לו, העניין סגור, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. ויש כמה פסוקים בתוך הפרשה הזאת, פרשת מסעה, שעוסקים בהנחיות שהקדוש ברוך הוא נותן באמצעות משה לעם ישראל לפני שהוא נכנס לארץ. הכמה פסוקים האלה מאוד קשים להבנה. בטח על רקע הנורמות של צורת החשיבה המודרנית שלנו היום. ואני רוצה לתפוס את השור בקרניו, כלומר להראות את הדבר הזה ולהסביר טיפה עד כמה שזה ניתן, למה הדבר הזה צודק ונכון. אז אני אתחיל את זה בצורה קצת פרובוקטיבית ואומר לכם כך. עם ישראל הוא עם למוד מלחמות. ו... בעידן המודרני, ב-70 השנה האחרונות, מאז הקמת המדינה עד היום, אנחנו כל הזמן במצב של מלחמה. יש הפוגות פה ושם של כמה שנים, כמה חודשים, אבל אנחנו במצב מלחמה סטטי. ולצערנו, אנחנו חיים על חרבנו כדי להגן על עצמנו, כי אחרת לא היינו יכולים להתקיים. אנחנו עם שוחר שלום, אבל המלחמות נכפות עלינו, ואין לנו ברירה אלא להתכונן אליהם. ואנחנו מכירים, או מתהדרים תמיד, בצדק, למרות שהעולם לא מכיר בזה כל כך. אנחנו מתהדרים בצדק בזה שאנחנו צבא מאוד מוסרי, ואנחנו עושים דברים שלא נעשים על ידי צבאות אחרים. המלחמה האחרונה והימים האחרונים יכולים פשוט להוכיח את זה בצורה הכי ברורה. הרי מדינות העולם שמטיפות לנו מוסר כל הזמן, ניהלו מלחמות. בנות הברית ניהלו מלחמות בעיראק, באפגניסטן.
זה כולל את ארצות הברית ואת צרפת ואת גרמניה ואת אנגליה. וכשהם היו צריכים להילחם בגורמים עוינים, הם לא עשו רבע ממה שאנחנו עושים כדי לא לפגוע באוכלוסייה אזרחית. רבע. לא עשו, לא מודיעים כשהולכים להפציץ יעד, אם יש בו אזרחים, כדי לא להפסיד את אלמנט ההפתעה. ולכן הם האחרונים שיכולים להטיף לנו מוסר. ואף על פיכם, אני רוצה להראות לכם פה דבר מאוד, על הרקע של הדברים האלה, רקע, דבר מאוד מאוד לכאורה בעייתי, שמופיע בתורה. תארו לעצמכם, ככה אני רוצה לתאר את זה בצורה הפרובוקטיבית הבאה. תארו לעצמכם מפקד, שאוסף את קבוצת החיילים שהולכים עכשיו לבצע משימה צבאית. והוא אומר להם ככה, תקשיבו, במשימה הזאת אנחנו הולכים להשמיד יעד, אבל ההשמדה הזאת צריכה להיות טוטלית. כלומר, לא מביאים שבועים. כל מי שנמצא שמה צריך לא להיות שמה. לא רק שאנחנו לא משאירים אף אחד בחיים, אנחנו גם הולכים להרוס את כל התרבות של האנשים שנמצאים במקום הזה. כלומר, הורסים מסגדים, הורסים מוזיאונים, הורסים את כל התרבות, כנסיות, כל התרבות. זה דבר שקודם כל לא עולה על הדעת של מישהו היום לומר דבר כזה, בטח לא במדינות דמוקרטיות. וברור לחלוטין שזה לא היה עובר בגץ. מין הנחיות כאלה, נכון? והנה, כשאנחנו הולכים לתורה, אנחנו רואים הנחיה חריפה אפילו יותר מזאת. בקשר להוראות, מה עם ישראל צריך לעשות כשהוא נכנס לארץ ישראל, לארץ כנען, מה הוא צריך לעשות? אז בואו תראו את הפסוקים האלה. זה פסוקים לא רבים בתוך הפרשה. נראה. וידבר השם אל משה בערבות מואב, על ירדן ירחו לאמור. דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי אתם עוברים את הירדן אל ארץ כנען, והורשתם את כל יושבי הארץ מפניכם, ואיבדתם את כל משכיותם, ואת כל צלמי מסכותם תאבדו, ואת כל במותם תשמידו. זאת אומרת, יש פה הוראה פשוט להרוס את כל בתי העבודה זרה שלהם, כל הדברים שהם מאמינים בהם, להרוס את זה ולהשמיד את זה עד הסוף. והורשתם את הארץ וישבתם בה, כי לכן נתתי את הארץ לרשת אותה. במקומות שונים בתורה, יש הנחיות, אנחנו נראה אותן בהמשך, לא בפרשה הזאת, אלא זה מופיע כבר עוד לפני ואחרי בתורה. כשנכנסים לארץ כתוב מפורש, אני אראה לכם יותר מאוחר את הפסוק הזה, לא תחיה כל נשמה. כל נשמה. זה אומר, לא רק לוחמים, לא רק חיילים, לא רק צבא, אנשים, נשים וטף. כלומר, להרוג את כולם ולהרוס את כל התרבות שלהם. בואו נראה את ההמשך. והתנחלתם את הארץ בגורל למשפחותיכם, לרב תרבו את נחלתו ולמעט תמעיט את נחלתו, אל אשר יצא לו שם הגורל לא יהיה למטות אבותיכם תתנחלו. כלומר, הוא מדבר, אחרי שתורישו את יושבי הארץ, כן? אז אתם מחלקים את הארץ בגורל. אבל שימו לב להמשך. הוא מזהיר אותנו פה, הקדוש ברוך הוא, נזכור, כל הקטע הזה, הקדוש ברוך הוא מדבר עם משה. והוא מזהיר אותנו להתייחס ברצינות להנחיה הזאת, כי הוא אומר, מה יקרה אם לא? ואם לא תורישו את יושבי הארץ מפניכם, והיה אשר תותירו מהם לסיקים בעיניכם ולצנינים בצדיכם, וצררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה. והיה כאשר דימיתי לעשות להם, אעשה לכם. כלומר, יש פה לא רק הנחיה, יש פה גם אזהרה. אם לא תעשו את זה, ואגב, אני כבר יכול לומר לכם שאנחנו לא עשינו את זה, ובאמת, מה שהוא אומר, שיקרה לנו, קרה לנו. ביג טיים, בגדול. אבל ההנחיה הזאת כשלעצמה טעונה הסבר. צריך להבין את זה. כי צריך להבין, הקדוש ברוך הוא אל רחום וחנון. המצוות בתורה הן מצוות שמתחשבות בכבוד האדם. לאו דווקא אם הוא יהודי. יש לנו מצוות רבות שקשורות לעניין של יחסים בין יהודים לבין גויים. והכלל הוא שצריך לכבד כל אדם, מכיוון שכל אדם הוא בצלם אלוקים. ישנה משנה מפורסמת במסכת אבות. חביב אדם שנברא בצלם, חיבה יתרה נודעת לו שנברא בצלם, שנאמר, כי בצלם אלוהים עשה את האדם.
וזה לא מתייחס ליהודים. הפסוק הזה לקוח מספר בראשית פרשת נוח, עוד לפני שאברהם אבינו נולד, עוד לפני שיש יהודים בעולם. כלומר, עצם היות האדם, כל אדם, בצלם אלוקים, מחייב התייחסות אליו בכבוד ואיסור רצח. כי שם כתוב, שופך דם האדם באדם דמו יישפך, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. זאת אומרת, באופן עקרוני, התורה מאוד מקפידה על כבוד האדם. וצריך להבין, זה לא רק בזהירות בחיי אדם, אפילו אם הוא לא יהודי. יש גם דבר שנקרא גזל הגוי, צריך לדעת את זה להלכה. גזל הגוי אסור. אסור לגזול גוי, רק מכיוון שהוא גוי. צריך להיות אדם הגון, וצריך לכבד את הגוי. ועל הרקע הזה, יש שתי מצוות בתורה שהן מאוד מאוד לא מובנות. אחת מהן זה מלחמת עמלק, והציווי להשמיד את עמלק, מחו תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. וזה אומר, לא להותיר דבר מעמלק. שוב, אנשים, נשים וטף, ואפילו רכוש או בעלי חיים ששייכים לעמלק, הכל. זה עמלק. והדבר השני, זה מצוות כיבוש הארץ. עכשיו צריך להבין, ההנחיות האלה הן נקודתיות. הן מתייחסות רק לעמלק ורק לשבעת עממי כנען בתקופה של יהושע בן נון. זאת אומרת, זה לא רלוונטי לכאורה, בחלק מהדברים לפחות, למה שקורה היום למשל. כי היום אין לנו עסק עם שבעת עממי כנען הקדומים. הם נכחדו. הם אינם. האם הדבר הזה של והיה אשר תותירו מהם לסיקים בעיניכם ולצדנים בצדיכם רלוונטי גם למה שקורה היום? כנראה שלא בעיקרון, אבל אף על פי כן יש משהו בזה. ואנחנו אולי נראה את זה קצת בהמשך. כי המאבק היום בינינו לבין הערבים הם לא כנענים, הם בני ישמעאל, הם בעצם צאצאי אברהם אבינו, מצד האבא, כבר הזכרנו את זה בעבר. הסיפור פה קצת שונה, אבל עדיין אנחנו עכשיו לא מדברים על האקטואליה, אלא יותר קודם כל לנסות להבין מה היה שם. כי גם כלפי ההיסטוריה המדוברת, הדברים טעונים ביאור. מדוע? למה? למה צריך להרוס את הכל ולהשמיד את כל יושבי הארץ? אז זו הנקודה שפחות או יותר ננסה להבין אותה היום, ותבינו דבר אחד, זה רלוונטי, כלומר הדבר שאני רוצה להתייחס אליו זה הרלוונטיות של זה לדורות. כי הרי נכנסנו לארץ הזאת, אז בתקופת יהושע בן נון, ולא עשינו את ההוראה הזאת. והוא אומר לנו פה בפירוש, הקדוש ברוך הוא, מה יקרה אם לא תעשו את זה? וזה קרה לנו. כי תבינו, מה זה והיה כאשר דימיתי לעשות להם, לעמי כנען הקדומים אעשה לכם? תראו את רש"י. אומר רש"י, והיה כאשר דימיתי לעשות להם, לגרשם לגמרי מארץ ישראל, זאת ההנחיה שאני נותן לכם, אם לא תעשו את זה, אז אני אעשה לכם את זה. כן אעשה לכם, שתהיו גולים ממנה לגמרי. וזה קרה לנו פעמיים. בחורבן בית ראשון ובחורבן בית שני. זאת אומרת, לדברים האלה היו השלכות להיסטוריה, ולכן חשוב להבין את החשיבות של העניין אז, מה היה קורה אילו כן היינו עושים, ולמה היינו צריכים לעשות את זה בצורה הזאת. וזה גם מתחבר למה שאנחנו מציינים מדי שנה בשנה, כמו שאמרתי בתחילת הדברים, בפרק הזמן הזה בדיוק, כי פרשת מסעה, מטות, מסעה, דברים, אלה פרשיות שאנחנו תמיד קוראים אותם, כשאנחנו מציינים על לוח השנה את החורבן, בין י' ז' בתמוז לתשעה באב. אז ככה, נתחיל אולי קודם מהלמה. למה הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו להרוס את כל התרבות שלהם? בואו נחזור רגע לפסוקים. והורשתם את כל יושבי הארץ מפניכם, ואיבדתם את כל משכיותם ואת כל צלמי מסכותם, שזה סוגי העבודה זרה והמבנים שבהם הם משתחווים לעבודה זרה, ואת כל במותם, הבמות, זה היה כאילו במה, זה מקום גבוה, שעליו היו שמים את אותה עבודה זרה שהם השתחוו לה, את כל זה צריך לאבד ולהרוס. למה? במקומות אחרים בתורה, התורה מבארת את הדברים יותר. אז בואו נראה. בספר שמות, פרק כ"ג, כי ילך מלאכי לפניך, והביאך אל האמורי והחיתי, והפריזי והכנעני, החיבי והיבוסי, ויכחתיו. כלומר, כאן, זאת בתחילת 40 שנה במדבר, אומר, אני הולך להכניס אתכם אל הארץ הזאת, ואני אשלח את מלאכי, כלומר, אני אשלח לכם סיוע כדי שזה יהיה קל לכם לרשת את הארץ, להוריש את יושבי הארץ, וכאן שוב הוא אומר ככה, לא תשתחווה לאלוהיהם, ולא תעובדם, ולא תעשה כמעשיהם, כי הרס תהרסם, ושבר תשבר מצבותיהם. שוב אנחנו רואים פה הנחיה,
להכחדה של העמים האלה והכחדת התרבות שלהם. עכשיו, הדברים האלה, אם תשימו לב לסדר שהדברים מופיעים כאן בפרק כף ג' בספר שמות. פרק כף ג' בספר שמות בא אחרי פרק כף, נכון? יש כף, כף א', כף ב', כף ג'. מה כתוב בפרק כף? בפרק כף בספר שמות מתואר מעמד הר סיני. ובמעמד הר סיני יש את עשרת הדיברות, והדיבר השני בעשרת הדיברות זה, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. לא תעשה לך פסל וכל תמונה אשר בשמיים ממעל ואשר על הארץ מתחת, לא תשתחווה להם ולא תעובדם, כי השם אלוקיך אל קנה וכולי, פוקד אבון אבות על בנים, על שלישים ועל ריבעים לשונאי. זה הדיבר השני. למעשה זה הציווי הראשון. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתי לך מארץ מצרים, וההשלכה של זה היא, מכיוון שאני השם אלוקיך, אז אל תיקח לך אלוהים אחרים. עכשיו, בציווי שמה, בקשר לאלוהים אחרים, כתוב שהקדוש ברוך הוא אל קנה. אל קנה. כלומר, וזו נקודה מאוד מהותית שחשוב להבין אותה. כביכול יש פה דימוי, הזכרנו את זה בעבר פעמים רבות, שבתנ"ך יש מין משל של כל הקשר בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, קשר של חתונה בין איש לאישה. נכון, שיר השירים בנוי מסביב לזה, קשר בין איש לאישה. עכשיו כאן, אם אנחנו לוקחים את הדברים האלה הלאה, הקדוש ברוך הוא אומר לנו כביכול, אני התחתנתי אתכם במעמד הר סיני. ואתם, כלל ישראל, זה הרעיה, ואני זה החתן. הבעל הזה והחתונה הזאת, אנחנו צריכים לדעת שהתחתנו עם בעל מאוד קנאי. הוא לא מאפשר לנו לפזול החוצה. הוא לא ליברל. ואם אנחנו הולכים החוצה, הוא אומר לנו, תראו, אתם תהיו נאמנים לי, אני נותן לכם הכל. אבל אם תבגדו בי, ותלכו לאל אחר, אז הוא אומר, אני אל קנה. ואנחנו רואים את זה כבר בתחילת ההיסטוריה שלנו, ושימו לב, אני רוצה לחבר את זה לתשעה באב ולי"ז בתמוז. אנחנו רואים את זה איפה? בחטא העגל. 40 יום אחרי שאמרנו נעשה ונשמע, וקיבלנו על עצמנו שאנוכי השם אלוקיך ולא יהיה לך אלוהים אחרים פניי, חתמנו על זה, נעשה ונשמע. 40 יום לאחר מכן עשו את העגל. וכשעשו את העגל, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו כשהוא בהר, הוא מספר לו, שרו מהר מן הדרך, עשו להם עגל מסכה, הוא אומר לו, ואתה הרף ממני ואשמידם. כלומר, אנחנו רואים שלא מדובר פה באיזה סתם אמירה של איום בעלמה, אלא באמת כשעבדנו עבודה זרה, ועברנו על הדיבר השני, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, מצד מידת הדין, לולי תפילת משה רבנו, חלילה נגזרה גזרת כליה על עם ישראל. כלומר, זה לא צחוק. הקדוש ברוך הוא בעל קנאי. הוא אל קנה. ולכן הוא מזהיר אותנו פה חזור והזהר פעמים לא מעטות בתורה. כשאתם נכנסים לארץ כנען, דעו לכם שעמי כנען הם עובדי עבודה זרה. וכדי שאתם תהיו בארץ כנען לבטח, לאורך זמן, עליכם להשמיד את כל התרבות שלהם, מכיוון שאם לא תשמידו אותה, יקרה פה מצב של תהליך, לא תשמידו את התרבות, תחיו איתם, אתם תתפתו לעבוד עבודה זרה, ואז אני אצטרך לגרש אתכם מן הארץ ולחלות אתכם. ולכן לטובתכם, כדאי לכם, מבחינתכם, להרוס את כל התרבות הזאת. ולכן הוא חוזר על זה כמה וכמה פעמים. אני מכניס אתכם לארץ, לא תשתחווה לאלוהים, ולא תעובדם, ולא תעשה כמעשם, כי הרס תהרסם ושבר תשבר מוצבותיהם. פעם נוספת, ושתתי את גבולך מים סוף ועד ים פלישתים. וממדבר עד הנהר, כי יתן בידכם את יושבי הארץ וגרשתם מפניך. עכשיו הוא מזהיר אותנו, לא תכרות להם ולאלוהיהם ברית. לא ישבו בארצך, פן יחתיהו אותך לי, כי תעבוד את אלוהיהם, כי יהיה לך למוקש. כלומר, הוא מזהיר אותנו לטובתנו, שלא ניכנס למלכודת הזאת. כי אם נשאר שמה ונשאיר אותם שם מתוך סבלנות, מתוך ליברליזם ורצון לקבל את האחר, הדבר הזה יהיה באוכרנו מכיוון שאנחנו נתפתל להם וזה יהיה המוקש. אנחנו עולים פה על מוקש מאוד גדול. והמוקש הזה יגרום לזה שחלילה עם ישראל יצטרך לגלות מארצו ואולי אפילו להיות בסכנת הכחדה, כמו שאגב בא עלינו בהיסטוריה. כמו שהזכרתי, בית ראשון ובית שני. בואו נראה אבל עוד, הלאה. הוא מזהיר את זה כמה וכמה פעמים. אני מדלג עכשיו לפרק ל"ד, זה אחרי חטא העגל. חטא העגל מתואר בפרק ל"ב, בפרק ל"ד, אומר הקדוש ברוך הוא למשה כך,
שמור לך את אשר אנוכי מצווך היום. הנה גורש מפניך את האמורי והכנעני והחיטי והפריזי והחיבי והיבוסי. יישמר לך, זה פעם נוספת. פן תכרות ברית ליושב הארץ אשר אתה בא עליה, פן יהיה למוקש בקרבך. כי את מזבחותם תתוצון, ואת מצבותיהם תשברון, ואת אשריו תכרותון. כי לא תשתחווה לאל אחר, כי השם קנה שמו אל קנה הוא. כדאי לשים לב, ומי שיש לו ככה עיניים חדות לראות, שימו לב לביטוי הזה אל אחר. כדי לחדד את זה טיפה, אנוכי השם אלוקיך שרציתי לך מארץ מצרים מבית עבדים. איך אנחנו אומרים את זה? הוא אומר, אנוכי השם אלוקיך שרציתי לך מארץ מצרים מבית עבדים. מה אנחנו אומרים? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. נכון? זה אותו דבר בעצם. אנוכי השם אלוקיך שרציתי לך, אני השם אלוקיך, ואנחנו אומרים, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. השם אחד. יש דבר שהוא הפוך מהאחד. וזה א' ח' ר' במקום א' ח' ד'. כלומר, השם הוא אחד ויש אל אחר. כלומר, ר' במקום ה' בסדר? ואם הולכים אל האחר, אז יש פה בעיה. השם הוא אל קנה. והוא מזהיר אותנו. פן תכרות ברית ליושב הארץ. הוא מזהיר אותנו, ישמר לך פן תכרות ברית. כי אם תכרות ברית, מה יקרה? ישמר לך פן תכרות ברית ליושב הארץ, וזנו אחרי אלוהיהם, וזבחו לאלוהיהם, וקרא לך ואכלת מזבחו. הוא מתאר פה את התהליך, את הדינמיקה, מה שיווצר פה. ולקחת מבנותיו לבניך, וזנו בנותיו אחרי אלוהיהם, ויזנו את בניך אחרי אלוהיהם. אגב, המושג שנקרא זנות, עניינו, הליכה, יציאה מהמקום שבו צריך להיות, למקום אחר. אז זה קשור לזנות שקשורה לגילוי עריות, אבל זה קשור גם, אנחנו רואים פה, לעבודה זרה. פה זה לא קשור לכאורה בכלל לעריות. זה קשור לעבודה זרה. זנות זה ללכת, לזנות זה ללכת החוצה, מאיפה שאתה צריך להיות. נכון, אוקיי. טוב, עכשיו שימו לב לתהליך המדובר פה. התהליך המדובר פה הוא, אם אתם זוכרים את החטא של בנות מדיין, בנות מואב ומדיין, מה היה הרעיון שם? העצה של בלעם הייתה, אני לא מצליח לקלל אותם, אבל הדרך לעשות נתק בינם לבין האלוקים, הוא, כך הוא גילה להם, לבלק מלך מואב ולשרי מדיין, הדרך לעשות נתק בינם לבין האלוקים, אלוהיהם של אלה שונא זימהו. אז יש לי דרך, כל עוד הם מחוברים לקדוש ברוך הוא, אז אתם לא, אי אפשר לקלל אותם, גם אני לא הצלחתי. כך אומר להם בלעם. אבל אתם יכולים ליצור מצב שהם ינתקו את הקשר בינם לבין האלוקים. איך? תפקירו את הבנות שלכם. תפקירו את הבנות שלכם, ואיך זה עבד שם? מה שזה, הם היו, האלוהים שלהם היה בעל פאור. אז מה שקרה שם זה שבאמצעות הפיתוי של הזנות, של העריות, הם גרמו להם לעבוד עבודה זרה. הם נדבקו לבעל פאור. זאת אומרת, הם עבדו עבודה זרה. כלומר, שני הדברים האלה הולכים ביחד, בהמשך נראה את הקשר. וגם כאן הוא מתאר בדיוק את אותו דבר. כי אם תכרות ברית ליושב הארץ, כלומר, ותאפשר להם להיות בקרבך, לא תוריש אותם, מה יקרה? הם ימשיכו לעבוד את העבודה הזרה שלהם, והוא יקרא לך, כי הרי קראת איתו ברית, נכון? אז תשב איתו לסעודות חברים. תשבו לאכול. ואכלת מזבחו. עכשיו, שהוא מזמין אותך לארוחה, אז זה לא ארוחה סתמית, זה ארוחה לכבוד העבודה הזרה. עכשיו, לאט לאט זה מה שיקרה, ואז מתוך קירוב הדעת מה יקרה, אתם תרצו להתחתן איתם. וכשתתחתנו איתם, אז הילדים שלכם, אם הם יתחתנו עם הבנות שלהם, הילדים שלכם יהפכו להיות עובדי עבודה זרה, ואז אתם תאלצו לגלות מן הארץ. לכן הוא מזהיר אותנו את הדבר הזה כמה וכמה פעמים מראש. ספר דברים, פרק ז', פרשת ויתחנן. כי הביאך השם אלוהיך אל הארץ אשר אתה בא שם על רשתה, ונשל גויים רבים מפניך. זה עוד פעם אחת שהדברים האלה מופיעים כאן. החיטי והגרגשי והאמורי והכנעני והפריזי והחיבי והיבוסי, שבעה גויים רבים ועצומים ממכה. ונתנם השם אלוהיך לפניך והכיתם, החרם תחרים אותם. אתם יודעים מה פירוש הביטוי? החרם תחרים? מה זה חרם? לא, במקרה הזה חרם זה השמדה. החרם תחרים אותם, זאת אומרת תשמיד אותם. לא, ושוב הוא חוזר פה, בפעם מי יודע כמה. לא תכרות להם ברית ולא תכונם, ולא תתחתן בה. ביתך לא תיתן לבנו וביתו לא תיקח לבניך. למה? הוא מסביר פה עכשיו את הסיבה, למה? כי יסיר את בנך מאחריי.
מי יסיר את בנך מאחריי? כאן כתוב אגב דין מאוד חשוב, שאולי אתם לא יודעים את המקור שלו, זה המקור שלו. כולם יודעים שיהודי שמתחתן עם גויה, הילדים שלו הם לא יהודים. לעומת זה, גוי שמתחתן עם יהודייה, הילדים שלו כן יהודים. זה הולך אחרי האמא. איפה זה כתוב בתורה? כאן. איך זה כתוב כאן בתורה? אני אראה לכם עוד מעט הגמרא, אבל זה מה שכתוב כאן. הוא אומר פה ככה, לא תתחתן בם, ביתך לא תיתן לבנו, וביתו לא תיתן, לא תיקח לבנך. ביתו לא תיקח לבנך. כי יסיר את בנך מאחריי. כלומר, יסיר את בנך, זה מה זה? זה ביתך לא תיתן לבנו, או ביתו לא תיקח לבנך. ביתו לא תיקח לבנך, נכון? כי יסיר את בנך מאחריי. ועבדו אלוהים אחרים, וחרף השם בכם וישמידך מהר. כלומר, אם הילדים שלכם יעבדו עבוד הזרה, לא יהיה להם זכות קיום יותר, לא בארץ ישראל ולא בכלל, אז הקדוש ברוך הוא ישמיד אתכם. כי כל תעשו להם, כי אם כל תעשו להם, מזבחותיהם תטוצו, מצבותיהם תשברו, ואשריהם תגדעון, ופסיליהם תשרפון באש. כי עם קדוש אתה להשם אלוהיך, בך בחר השם אלוהיך להיות לו לעם סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה. על הפסוקים האלה, כאן, תראו את הפסוקים פה באדום, ולא תתחתן בם, כי יסיר את בנך מאחריי, אומרת על זה הגמרא במסכת קידושין כך. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, זרע של רבי שמעון בר יוחאי, ואמר קרא, כי יסיר את בנך מאחריי. בנך הבא מישראלית קרוי בנך. ואין בנך הבא מן העובדת כוכבים קרוי בנך, אלא בנה. כי יסיר את בנך, מתי הוא בנך? אם אמא שלו יהודיה. אבל אם אמא שלו לא יהודיה, הוא לא בנך אלא הבן שלה. את זה לומדים מהפסוק הזה. שואלת הגמרא, אהו בשבעה גויים, טיב, אז אם ככה, מי אמר זאת? זה הנחיה לכל מצב, אולי זה רק בשבעת עממי כנען. ההוא בשבעה גויים כתיב, שאר אומות מנהלן. מי אמר לנו שאם יהודי מתחתן עם גויה שהיא לא מעמי כנען, אלא מאומות אחרות. גם כן, הילד מתייחס אחריה ולא אחרי האבא שלו. אמר קרא כי יסיר את בנך לרבות כל המסירים. יש פה את העת. אתם רואים בפסוק כתוב כי יסיר את בנך. אז בנך אומר, בנך הבא מן הישראלית הוא בנך ובנך הבא מן העובד הכוכבים אינו בנך. אבל לכאורה זה מדבר רק על שיבת עממי כנען, אבל יש כאן את העת. המילה עת תמיד, בכל מקום בתורה היא ריבוי, היא באה לרבות. מה היא באה לרבות? לרבות את כל המסירים. וכל אומות העולם הם עובדי עבודה זרה. כלומר, הם לא שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. ולכן, כל אחד מהם הוא קשור, הוא נמצא בקטגוריה הזאת של אותו דבר שבו הבנות, אם הן האימהות של הילדים, הם יסירו את הילדים מאחרי השם. ואנחנו באמת גם יודעים את זה, שברמת החינוך, האימא מאוד משפיעה על הילדים. זאת אומרת, ילדים בטח קרובים לעניין, לאימא יותר מבחינה זאת, שהאמונות של האימא יותר קרובות לליבם. בכל מקרה זה מה שכתוב כאן. טוב, עכשיו ננסה להבין דבר נוסף. כדי להבין את זה, כלומר, מה שאנחנו רוצים להבין פה זה שני דברים. ראשית, למה עם ישראל מצווה בזה? אז כבר היינו פה, למשל, כלומר, מה שכבר היינו זה ש... אם עם ישראל ישאיר אותם, אז עם ישראל ינזק מזה. כי מה? הם יגרמו לו לסתות מאחורי השם, ואז הוא לא יהיה לו זכות קיום בארץ. אבל השאלה הנוספת שצריך פה לשאול, זה למה עמי כנען היו צריכים להיכחד? כבר אמרנו, נכון? אם אדם, אם מפקד ילך היום עם הנחיה כזאת לחיילים שלו, אתם הולכים עכשיו ומשמידים את כולם, מנער ועד זקן, עוללים וטף, כולם. זה נשמע קיצוני מדי, זה נשמע לא נכון, זה נשמע פנאטי. מה הסיבה לדבר? אז הסיבה לדבר היא מאוד עמוקה, היא נמצאת בעצם בספר הראשון, בספר בראשית. בספר בראשית, בפרק ט"ז, יש קטע שבו הקדוש ברוך הוא מדבר עם אברהם אבינו, קטע מפורסם, הוא נקרא ברית בין הבתרים. לפני שנולד יצחק בכלל, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לך אל הארץ אשר אראך, נכון? ושם בפרשת לך לך, בפרק ט"ו, הוא אומר לו את הדבר הבא, וכאן הוא מגלה לו מתחילה, עוד לפני שיצחק נולד, את עניין הגלות. הגלות והגאולה. בואו נראה רגע את הפסוקים האלה. ויאמר לאברהם, הקדוש ברוך הוא מדבר עם אברהם ואומר לו כך, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. ועבדו ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. ואתה, הוא אומר פה לאברהם, תבוא אל אבותיך בשלום, תקבר בשיבה טובה, כלומר זה לא יקרה בזמנך, אתה תחיה כאן ותקבר בארץ בשיבה טובה. ודור רביעי ישובו הנה, כלומר הגולים
שזה בעצם הדור השלישי מעכשיו, אברהם נקבר בארץ, יצחק נולד ונקבר בארץ, יעקב יורד עם בניו למצרים, הם היו הגולים הראשונים, כלומר השבטים, יעקב היה מבוגר באותו זמן, הוא מת במצרים ונקבר בארץ, אבל מי שגלה מן הארץ היו השבטים, דור השבטים. עכשיו הוא אומר פה, ודור רביעי של הגולים ישובו הנה. כלומר, מקץ 210 שנים יגיעו אותם בניהם של הגולים בחזרה לארץ כנען. כך הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם מראש, שימו לב להמשך. ודור רביעי ישובו הנה, כי לא שלם עוון האמורי עד הנה. מה זה? מה זאת אומרת? כי לא שלם עוון האמורי עד הנה. אז קצת להיזכר, בתקופת אברהם אבינו, אברהם נולד באור כסדים, בעיראק של היום, בבבל. משם הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לך אל הארץ אשר אראך והוא מביא אותו לארץ כנען. בתקופתו של אברהם אבינו, אברהם, יצחק ויעקב, מי יושב בארץ ישראל? עמי כנען הקדומים, הפריזי, האמורי, הגרגשי וכן הלאה, שבעת עמי כנען. הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם אבינו וליצחק וליעקב שאת הארץ הזאת הוא ייתן להם ולבניהם. כאן הוא מודיע לאברהם שלפני שזה יקרה, אז בניו יהיו בארץ לא להם, עבדום ועינו אותם, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, ואז הם יחזרו בחזרה לכאן. בתקופת אברהם אבינו, אם אתם זוכרים את אור בתנ"ך שמה, בתקופת אברהם אבינו, הרי היה סיפור שמה. אברהם הגיע לארץ כנען עם לוט, שהיה אחיין שלו. בשלב מסוים היה להם הרבה מאוד רכוש לאברהם וללוט, הרבה מאוד מקנה ובקר. והיה ריב בין רועי מקנה לוט לרועי מקנה אברהם. אמר אברהם ללוט, אל נתה מריבה ביני וביניך, בין רועי ובין רועיך, כי אנשים אחים אנחנו, היפרדנה מעליי. הואיל ואני מציע את זה, לכן אני נותן לך את הזכות לבחור, אתה תבחר לאן אתה רוצה ללכת, אני אלך לכיוון השני, עם השמאל ואמינה ועם הימין והשמאלה. לוט מסתכל, הואיל וניתנה לו זכות הבחירה, הוא מסתכל על כל הארץ ומוצא את המקום הכי פורה בארץ ישראל באותה תקופה, והאזור הזה היה אזור של סדום, של ים המלח, של סדום. עוד לפני שים המלח היה ים המלח. האזור הזה מתואר בתורה, כיכר הירדן, כי כולה משקה, לפני שחטא השם את סדום והעמורה, כגן השם, כארץ מצרים, בואכת צוער. כגן השם. זה היה המקום הכי פורח בכל ארץ ישראל, האזור של סדום וסביבותיה. אז לוט ראה את זה, מצא חן בעיניו איכות החיים שמה, והוא החליט לעבור לסדום, להתגורר בסדום. זה היה מקום מאוד יפה מבחינת הטבע, מבחינת הפוריות של האדמה, המקום הכי פורח בארץ. הייתה בו איכות חיים פיזית, אבל הייתה שם איכות חיים רוחנית ירודה ביותר. כי כתוב שאנשי הסדום היו רעים וחטאים להשם מאוד. אבל זה לא הפריע ללוט. הוא אמר, תעזוב אותי, לא אכפת לי, אני לא הולך להתערבב איתם ברמה הרוחנית, אני רוצה ליהנות מהאיכות הפיזית. הדברים התגלגלו ולוט נקלע אחרי שהוא הלך להתגורר לשם למלחמה שהוא לא היה אמור להיות מעורב בה בכלל, מלחמת ארבעת המלכים כנגד החמישה, ואז באו הארבעה וניצחו את החמישה, ואחד מחמשת המלכים המנוצחים היה מלך סדום, וכשהוא נוצח נלקח ממנו כל רכושו וכל האנשים שהוא שלט עליהם, וכל תושבי סדום, ולוט ביניהם, ולוט נשבע, ואז אברהם הלך לחלץ אותו, נכון? והוא הולך ורודף אחרי ארבעת המלכים, שמנצחים את החמישה והוא מנצח אותם ומחזיר את לוט. כשהוא חזר משם, כן, היו שם, נכון, ארבעת המלכים נגד החמישה, מיד אחרי שכל המלחמה הזאת, מלחמת ארבעת המלכים נגד החמישה מתוארת, כתוב שם בהמשך שאנשי סדום היו רעים וחטאים להשם מאוד. והקדוש ברוך הוא אמר לאברהם כך, אמר על אברהם כך, והשם אמר, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה, ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצור, ואז הוא מספר לו, הקדוש ברוך הוא לאברהם, שהוא הולך להשמיד את סדום. למה? כי צעקתם רבה ועלתה עד לשמיים וצריך להשמיד את סדום. אברהם, אם אתם זוכרים, נכנס למסע ומתן עם הקדוש ברוך הוא ואומר לו, אולי אפשר, 50. אולי יש 50 צדיקים בעיר ובגללם כדאי להגן על כל המקום, ולא היה 50, ואז הוא ננסה עוד פעם, אולי 40, אולי 30, אולי 20. הוא ניסה וניסה כשהוא הגיע לעשרה, ולא נמצאו 10 צדיקים בסדום, לא נמצא אפילו צדיק אחד בסדום, ולא הייתה ברירה אלא להשמיד את סדום. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, אני הולך להשמיד את סדום, אבל מכיוון שלוט גר בסדום, ולוט הוא אחיין שלך, אז אני אציל את לוט. ואז הוא שולח את המלאכים
להוציא את לוט מסדום. מה שקרה עם סדום? סדום ועמורה, למעשה מדובר היה שם בחמש ערים. סדום, עמורה, אדמה וצבועים וצוער, שיש לה שם נוסף, בלה, בלה, צוער. אלה הם חמשת האומות, חמשת הערים שהיו שם. כל הקבוצה הזאת, סדום ועמורה, אדמה וצבועים, היו שייכים בעצם לעמי כנען. הם היו ענף בתוך עמי כנען. ומה שקרה זה שמכיוון שהם היו רעים וחטאים להשם מאוד, נגזרה עליהם גזרת כליה, ולא היה שם אפילו צדיק אחד שיגן עליהם בסדום. ולכן הם נכחדו. מה שצריך לדעת, למה אני אומר את כל הדברים האלה, איך כל הדברים האלה מתחברים למה שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם כאן, יותר מאוחר. מה שהוא אומר לו זה ככה, עממי כנען, כלומר סדום ועמורה, אדמה וצבועים, הם חלק מעממי כנען, אבל צריך להבין שהם חלק מהתרבות הכנענית. הם רק הקדישו את השאה. הם הגזימו. ולכן, בגלל חטאיהם, כאשר הם גרים במקום הזה, שזה ארץ הקודש, אין להם זכות קיום. ואז הם מושמדים, בגלל חטאם, בגלל שהם היו רעים וחטאים, לכן הם מושמדו. מה שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, זה שלמעשה כל יתר עמי כנען, לא יותר טובים מהם. הם רק קצת מאחורה, הם עוד לא הקדישו את השאה. ואז הוא אומר, אני הולך לתת לך ולזרעך אחריך את הארץ הזאת. בינתיים הם יצטרכו לעבור את, את התהליך הזה שדיברנו עליו, למה הוא היה צריך שידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדו ועינו אותם, וכשהם ישובו הנה אז אני אתן להם את הארץ הזאת. למה? כי בינתיים עמי כנען הקדומים עוד לא הקדישו את צעתם. תראו רגע מה רש"י אומר על המילים האלה. ודור רביעי ישובו הנה כי לא שלם עוון האמורי עד הנה. אומר רש"י, כי לא שלם עוון האמורי להיות משתלח מארצו האמורי עד אותו זמן. שאין הקדוש ברוך הוא נפרע מאומה עד שתתמלא שאתה. שנאמר, פסוק בישעיהו, בשעשעה בשלחת ריבנה. כלומר, הם עוד לא הקדישו את השאה, הם עוד לא הגיעו לקו האדום, אבל הם בדרך לשם. ופרק הזמן שעוד נותר להם, אם הם ממשיכים באותה מגמה, אם הם ימשיכו באותה מגמה, פרק הזמן הזה מבחינתם של עמי האמורי ייגמר בדיוק כשעם ישראל יגמור את השעבוד במצרים ויחזור לארץ, ואז בעצם מה שיקרה, שאני אכניס את עם ישראל לארץ, ואז הם יקבלו את העונש שלהם, אותו עונש שקיבלה סדום ועמורה, שקצת עוד פעם הייתה כמה שלבים קדימה, ולכן היא קיבלה את זה עוד בתקופת אברהם. ולכן, צריך להבין שהכחדת או השמדת עמי כנען הקדומים באה להם בדין, מצד חטאיהם. כמו שכתוב בתורה במקום אחר, אל תאמר בלבבך, כי בצדקתך וביושר לבבך, השם אלוקיך מוריש אותה מפניך. כי ברשעת הגויים האלה השם מוריש אותה מפניך. זה לא בגלל שאתה כזה צדיק, אלא מכיוון שלהם אין זכות קיום כבר כאן. וזה בעצם המסביר למה היה צריך מבחינת הצדק. היה פה עונש אלוקי ברמה של סדום ועמורה. ומי שהביא את זה על עצמם היו עמי האמורי שהתנהגו בצורה לא נכונה. בצורה, עכשיו מה הם עשו? הייתה להם אידיאולוגיה. הייתה להם אידיאולוגיה. בסדום, האידיאולוגיה של סדום, גם על זה דיברנו, יצאנו לדבר על זה בשנים שעברו. בסדום הייתה אידיאולוגיה. האידיאולוגיה הייתה שאסור לעשות חסד עם הבריות. זה היה הדת שלהם, זה היה מין פולחן. מה בעצם היה כאן? היה פה מצב של המשך של כמה תהליכים שהתחילו כבר בתחילת ההיסטוריה. למעשה, הכל מתחיל מחטא אדם הראשון. תמיד, הכל מתחיל משם, מהאדם הראשון. אבל מה שהתחיל אצל האדם הראשון המשיך וקיבל רמות אחרות גבוהות יותר. כלומר, הסנובול הלך ונהיה גדול יותר, אותו כדור שלג שהתחיל שמה, כאשר בדורו של אנוש התחילו לעבוד עבודה זרה. אז הוא חל לקרוא בשם השם. בדור השלישי, אדם שת אנוש. הנכד של אדם הראשון בימיו התחילו לעבוד עבודה זרה. מה זאת אומרת, אז הוא חל לקרוא בשם השם? אז כתוב שם ברש"י במקום, מה זה אוכל? אוכל זה לא מלשון התחלה, כמו שרבים היו מפרשים את זה בפשוטו של מקרא, אז אוכל לקרוא בשם השם, וזה חסר מובן. מה זאת אומרת, התחילו לקרוא בשם השם, למה הכוונה? אז תסתכלו ברש"י, רש"י אומר, זה לא מלשון התחלה, כי מלשון חילול. אז אוכל לקרוא בשם השם, התחילו לחלל את השם. כיצד?
שהיו קוראים לכוחות אחרים אלוקים. כלומר, התחיל מיסוד של העבודה הזרה. בעבודה הזרה הכוונה לקרוא לכוחות שהם לא הכוח שיצר את העולם ושולט בו, לקרוא להם אלוהים ולהתייחס אליהם בתור מקור הכוח. זה נקרא עבודה זרה, זה התחיל בדורו של אנוש. באופן עקרוני, השורש הזה היה כבר בחטא אדם הראשון. למה? הקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון וציווה אותו, ציווי. הנחש מציע לו אלטרנטיבה לציווי, לא אלטרנטיבה. אומר לו לעשות הפוך ממה שאלוקים אמר לו. וכשאדם הראשון שומע לנחש פירושו של דבר שהוא אומר לאלוקים, לקדוש ברוך הוא, אתה לא האוטוריטי בשבילי, אתה לא הסמכות בשבילי. והוא לוקח כוח אחר שאומר לו לעשות הפוך ממה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, ומכפיף את עצמו אליו בתור אוטוריטה. כלומר, זה התחלת השורש של עבודה זרה. באמת כתוב בחז"ל, אדם הראשון מין היה, מין הכוונה כופר. הוא היה כופר כי הוא כפר בסמכות האלוקית, שהיא לכאורה אמורה להיות הסמכות הבלעדית. עכשיו, לא רק שהוא אומר שאתה לא הסמכות הבלעדית, אלא לא רק שיש סמכות אחרת, אני אפילו מעדיף אותה על פניך. זה נקרא עבודה זרה. אבל זה עוד לא ממש. בדורו של אנוש כבר התחילו באופן אידיאולוגי לקחת כוחות אחרים וליצור אצלהם מצב שמבחינתם הם תחליף לבורא עולם. זה נקרא עבודה זרה. זה המשיך והגיע לדור המבול. בדור המבול, כי מלאך חמאס הארץ, חמאס מפניהם, השחית כל בשר את דרכו על הארץ. כלומר, נוצר פה מצב, צריך להבין, הכל מתחיל מעבודה זרה. אני אנסה את הנקודה הזאת קצת לחדד, כדי להבין עוד פעם את העוצמה וההחלטיות של אותו ציווי להשמיד את עמי כנען. מה עומד מאחורי הדבר הזה? השורש של כל החטאים כולם זה עבודה זרה. למה? קודם כל אנחנו רואים בתורה, בשני מקומות, גם בעשרת הדיברות שמחייבות אותנו כעם ישראל, וגם בשבע מצוות בני נוח. כולם שמעו את המושג שנקרא שבע מצוות בני נוח, בטח האנשים שמגיעים פה לשיעורים האלה. שבע מצוות בני נוח. אז יש שבע מצוות לבני נוח, הראשונה שבהם, שמחייבת כל אדם בעולם, כל בן נוח. כלומר, כל מישהו לא יהודי, מחויב בשבע מצוות, והראשונה שבהם זה איסור עבודה זרה. צריך להבין, גם הגויים מחויבים, אסור להם לעבוד עבודה זרה. מה ההגדרה של עבודה זרה? לייחס אלוהות לאיזשהו גורם זולת בורא עולם. זה נקרא עבודה זרה. זה איסור שחל על כל אדם בעולם. זה אחד משבע מצוות בני נוח. אז גם אצל אומות העולם זה המצווה הראשונה מתוך השבע, וגם אצלנו בעצם זאת המצווה הראשונה בפועל. שהרי, עשרת הדיברות, הדיבר הראשון זה אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, כלומר אחדות השם ושהוא אחד ויחיד. ההשלכה של זה, זה הדיבר השני. כי אם הקדוש ברוך הוא אחד, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. כלומר, לא יכול להיות שיש איזה כוח אחר שהוא אוטוריטה ליד האלוקים או במקום האלוקים. זה נקרא עבודה זרה. אנחנו רואים אם כן שאיסור עבודה זרה הוא האיסור הראשון בעולם. גם לאומות העולם, גם לנו. וכמו שהסברתי, זה בעצם מה שקרה בחטא אדם הראשון. בחטא אדם הראשון הוא לא מקבל את האלוקים כסמכות. וכשהוא מקבל כוח אחר בתום סמכות, זה נקרא עבודה זרה. עכשיו, עבודה זרה היא שורש כל החטאים כולם. למה? כדי להבין את זה, בואו ננסה רגע ללכת הפוך. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, זה שורש כל ההתנהגות הנכונה בעולם. הכיצד? יש הבדל בין אחד לבין שניים. הבדל של מהות. ההבדל הוא שאחד זה אחד ושניים זה הרבה. מיעוט רבים שניים. כלומר, שניים זה ההתחלה של הריבוי. כלומר, שלוש, ארבע, חמש וכן הלאה עד אין סוף בנוי על השתיים. מי השתיים מתחיל הפיצול? כלומר, יש אחד, שתיים זה לא אחד, וזה לא רק לא אחד, זה השורש של אפשרויות הרבה יותר. כלומר, יש יותר מאפשרות אחת. לכן מיעוט רבים שתיים. שניים אמנם כאילו זה המינימום של הרבים, אבל הוא הבסיס לכל הריבוי. מה ההבדל ברמה הפילוסופית בין אחד לבין שניים? אם יש אחד, פירושו של דבר שכל מה שלא האחד הזה, זה לא נכון. אם יש שניים שהם שווה ערך,
אז יש כבר יותר מאפשרות אחת לנכון. והואיל ומיעוט רבים שניים, מהרגע שיש לך שניים, יש כבר אין ספור. יש כבר אין סוף ואין ספור לאפשרויות. העניין הוא שההתנהגות הנכונה והצורה המבוקשת היא אחת. וזה הקושי הגדול של אומות העולם לקבל את העניין הזה. אמת יש רק אחת, והאמת הזאת מחייבת. ויש רק צורה אחת נכונה להתנהג נכון. אין בעניין הזה פלורליזם. אין מקום לאפשרויות רבות. יש אפשרות אחת נכונה, ויש המוני אפשרויות לא נכונות. למה עובדי עבודה זרה נקראים עובדי עבודה זרה? כי העבודה שלהם, וצריך להסביר אולי גם את המושג הזה, דיברנו עליו בעבר, אני אזכיר אותו כאן בקצרה, מה פירוש המילה עבודה. אבל עבודה זרה עניינה, אני מתייחס עכשיו לחלק השני, למילה זרה, זה שזה דבר זר. זר, הכוונה היא נוכרי מלשון מתנקר. עבודה זרה, צריך להבין, היא עבודה זרה לעובדיה. למי שעובד אותה, היא זרה לו. נסביר את זה טיפה. מה זה עבודה? השורש של מילה עבודה זה אותיות עין בדלת, דיברנו על זה המון פעמים. שמייצרת בעצמה מילה בעברית, עבד. אז השורש של מילה עבודה זה עבד. מה זה עבד? עבד זה דבר, זה הדבר הכי הפוך מאדם. האדם במהותו הוא בן חורין. לקחת אדם ולעשות ממנו עבד זה לעשות את הדבר הכי הכי קשה והכי נורא לאדם. זה לבטל ממנו את האדמיות שלו, את היותו משהו. ננסה טיפה להסביר את זה. האדם נברא בצלם אלוקים. ויצר השם אלוקים את האדם בצלמו, כדמותו, בצלם אלוקים ברא את האדם. מה זה אומר? צלם אלוקים זה אומר שהאדם יש בו נקודת דמיון בינו לבין האלוקים. זה פירוש המילה דמות. בצלמנו, כדמותינו, בצלם ובדמות. דמות זה מלשון דמיון. דמיון. גם צלמנו זה מלשון צלם, מלשון צל, מלשון מצלמה. צל. באופן קצת יותר ברור, צל זה בעצם reflection, השתקפות, נכון? צל גולמי זה אם אתה מטיל את מקור של אור, מטיל אותו על איזשהו עצם, אתה רואה עצם חורי, אתה רואה העצם החורי עוצר את הקרן של האור, ואז נוצר צל. עכשיו, כשיש לי מראה, אני רואה את דמותי המשתקפת במראה בצורה הרבה יותר ברורה בתור צל. מכיוון שיש פה צל מדויק שמראה מול הדמות שלי את העיניים שלי ואת האף שלי ואת כל המבנה שלי, אבל זה בעצם צל, זה לא, אין שם דבר אמיתי. זה צל, ולכן המצלמה היא מצלמה כי היא מצלמת את הצל. ולכן ברמה העיונית, פירוש המילה דמות וצלם זה בבואה, השתקפות. Reflection. מה זה אומר? הקדוש ברוך הוא לא גוף ולא דמות הגוף, אין בו חומר בכלל. חומר זה דבר מוגבל והקדוש ברוך הוא בלתי מוגבל ולכן הוא לא חומר. לנו יש גוף חומרי ולכן בגוף שלנו אנחנו לא יכולים להיות דומים לאלוקים כי אין לו גוף. במה בכל זאת אנחנו דומים לאלוקים? באישיות שלנו, בחלק הלא פיזי שבנו, בחלק הרוחני. יש מושג שנקרא צלם אלוקים. צלם אלוקים זה צורת האדם הראויה. או הרצויה. זה צלם אלוקים. במה אנחנו דומים לאלוקים? ברמה הפיזית אנחנו דומים לבעלי החיים. האדם הוא חיה אינטליגנטית, ככה מגדירים אותו אלה שלא מכירים בעניינה של הנשמה. חיה אינטליגנטית, אבל חיה, ובאמת זה נכון. מותר האדם מן הבהמה עין ברמה החומרית, לבד הנשמה. האופן שבה אנחנו דומים לאלוקים, המייחד אותנו מכל האלמנטים האחרים בבריאה, בטח מבעלי החיים, אבל מכל היצורים שהקדוש ברוך הוא ברא בעולמו, הדבר היחיד שמייחד אותנו ועושה אותנו ליוצא דופן, זה אפשרות הבחירה החופשית שלנו. וגם על זה דיברנו בעבר פעמים רבות, כל האלמנטים בטבע כפופים ומחויבים לחוקי הטבע. ולכן הם רובוטים, אין להם תודעה עצמית, אפשרות בחירה, רק לנו יש. את המתנה הזאת, זה הדבר שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, וזה הדבר שנקרא צלם אלוקים. עכשיו, את הצלם הזה, צלם אלוקים, צורת אדם נכונה, יש רק דרך אחת נכונה להפעיל אותה. שהיא הדרך הרצויה. יש המוני אפשרויות להפעיל אותה לא נכון. וממילא לא לבטא אותה כמו שהיא צריכה להיות.
וזה ההבדל בין לעשות נכון ללעשות לא נכון. בין לעשות מצווה ולעשות חטא. זה בדיוק ההבדל. מצווה זה הזדהות עם המצווה שאנחנו בדמותו וכצלמו. ולכן המצווה היא הציווי שאותו מצווה המצווה, ואם המצווה מבין, כבעל בחירה חופשית, מחליט בבחירתו לעשות את רצונו של המצווה, אז הוא מתחבר אקטיבית אל המצווה. אבל הוא מתחבר שהרי הוא גם יכול לא לעשות את זה. ולכן היה כל כך חשוב שאדם יהיה בעל בחירה חופשית. כי אם האדם היה רובוט, אז הוא לא עושה כלום בזה שהוא עושה נכון. רובוט הרי אין לו בחירה, הוא עושה מה שיש לו בתוכנה. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם כדי שהאדם יזהה שהצורה הנכונה להפעיל את עצמו זה לעשות מה שנכון. איך הוא יודע אבל מה שנכון? הוא צריך לקבל את ההנחיות. ההנחיות ניתנו. עכשיו הבחירה שלו זה לעשות אותם או לא לעשות אותם. מה אני רוצה להסביר בכל העניין הזה? שכשהאדם בוחר לפעול נגד הציווי, כשהוא יודע מה הוא הציווי, והוא עושה נגד, באותו רגע הוא עובד עבודה זרה. עבודה זרה הכוונה היא התבטלות כלפי כוח שהוא לא הכוח האמיתי. ולכן כל חטא בעצם הוא עבודה זרה. ועבודה זרה פירושו של דבר שאני עכשיו מתבטל, כי עבודה אמרנו זה עבד, זה להתבטל כלפי משהו, או לא הסברנו את זה מספיק. אדם זה יצור ריבוני בעל בחירה חופשית שמקבל בעצמו החלטות. זה האדם. כששוללים את זה מהאדם, עושים לו את הדבר הנורא ביותר, ששוללים ממנו את חירותו ואת ריבונותו. כי זה מה שעושה האדון לעבד. כשהאדון משתלט על מישהו ואומר לו, עכשיו אתה עבד שלי. אתה רואה, יש לי אקדח ביד, אני מצמיד לך אותו לרקה. או שאני הורג אותך, או שאתה מסכים להיות העבד שלי. להיות העבד שלי פירושו של דבר, שוב, זה דבר נורא והיום, ורוב בני האדם בעולם לא היו מסכימים אליו לעולם, אפילו במחיר המוות. בעצם מה שאומר האדון לעבד זה ככה. עד עכשיו, אתה היית אחראי לחיים שלך. אתה החלטת מה אתה רוצה לעשות, אתה עשית מתי שרצית, וכשעשית, קיבלת את הבנפיט, וזה היה שלך. מהיום החיים שלך השתנו. אתה יותר לעולם לא תעשה מה שאתה רוצה, אני אקבע לך מה לעשות. אתה תעשה בדיוק מה שאמרתי לך. ויותר גרוע מזה, אחרי שתעשה את מה שאני אומר לך, אתה לא מקבל מזה כלום, הכל הולך אליי. שום אדם לא היה מסכים לקבל כזה דיל. אבל הוא אומר לו, תשמע, אני לא שואל אותך יותר מדי, או שאתה מקבל את זה או שאני הורג אותך. זה להיות או לחדול. יהיו אנשים רבים מאוד שיגידו, לחדול, לא מתאים לי לחיות חיים כאלה. אלה שלא יגידו ככה ויגידו, הם מוכנים לקבל את זה, הם לא מוותרים על זכות הבחירה החופשית שלהם. הם רק עושים חשבון שלמה למות עכשיו, בוא ננסה ליצור מצב שבו בעצם אני אסכים, אבל בבוא הזמן, או שאני אצליח לברוח, או שהאדון שלי ימות. במילים אחרות, יש פה איזה מין מצב שיש איזו תקווה שאותה אי אפשר להרוג. אתה יכול בכוח הזרוע להפוך אדם לעבד, אבל אתה לעולם לא יכול להרוג אצלו את הרצון שלו להיות בן חורין. העבדות זה דבר נורא. האדם ביסודו הוא בן חורין, וזאת הסיבה שכל כך הרבה אנשים, בעיקר ארצות הברית של אמריקה, שיש לה פה פסל גדול שנקרא פסל החירות, שמבטא את האידיאולוגיה הזאת, שהאדם הוא בעל ערך, ויש לו זכויות, ואף אחד לא יגיד לו מה לעשות. כלומר, כמובן, במסגרת מגבלות הדמוקרטיה, אבל זה דבר שהוא לטובתו. אבל לכן יש פה איזו מלחמת חורמה במצב של דיקטטורה, ושמצב שמישהו קובע לך מה לעשות. עדיין יש פה החמצה גדולה. ומה ההחמצה? כל בני אדם בעולם הם עבדים, צריך לדעת את זה. כלומר, האדם לא יכול לממש את הפוטנציאל האמיתי שלו להיות בן חורין. למה? או איפה זה התחיל? זה התחיל בחטא אדם הראשון. ברגע שהאדם הראשון הייתה לו אפשרות לשמוע לציווי של האלוקים או לא לשמוע, והוא בחר לא לשמוע, היו לזה המון השלכות. ההשלכות הידועות והמוכרות זה המוות, כי ביום החולך ממנו מות למות, לכן האדם נהיה בר מוות. אבל היו עליו הרבה מאוד דברים נוספים מעבר לזה. אחד מהדברים הנוראים שקרו זה שהוא בבת אחת הפך להיות מבן חורין לעבד. כי אם אתם זוכרים, כשקדוש ברוך הוא אומר לו, אחרי שהוא אכל מן העץ, הוא אומר לו ככה. ארורה האדמה בעבורך, בעיצבון תאכלנה כל ימי חייך, וקוץ ודרדר תצמיח לך ואכלת את עשב השדה, בזיעת אפיך תאכל לחם
עד שובך אל האדמה, כי ממנה לוקחת, כי אפר אתה ואל אפר תשוב. עכשיו, מי שרוצה להבין את גודל האסון שקרה פה, גודל העונש, צריך להבין. הוא אומר לו ככה, מכיוון שלא שמעת על הציווי שלי, הבאת על עצמך את המוות, כמו שהוא אמר לו מההתחלה. כי ביום החולך ממנו מות תמות, ביום שתאכל תהיה בר מוות. אבל למוות מתחברת פה בעיה מאוד חמורה, לא פחות מן המוות, ובעצם זה הולך ככה. אתה תמות, אבל עד שתמות תצטרך לעבוד כל כך קשה כדי לשרוד עד שתמות. זה מה שהוא אומר לו. וזה עד הפך תאכל לחם עד שובך אל האדמה, כי ממנו לוקחת, כי אפרת ואל אפרת שוב. אז בסופו של דבר לא משנה כמה תעבוד, בסוף תמות. עכשיו, מה תעשה כל ימי חייך עד שתמות? תדאג, תצטרך לעבוד קשה, לעבוד. בזה עד הפך תאכל לחם. ויגרש את האדם לעבוד את האדמה אשר לוקח משם. וכאן האדם הפך להיות לעבד. למה? עבד לאמצעי הקיום עד המוות. זה הכללה הנוראית. וכאן בבת אחת הפכו כל בני האדם בעולם לעבדים. כלומר, תעשו רגע חשבון מה אנחנו עושים בחיים. זה מה שאנחנו עושים. אנחנו מחכים שנמות, ועד שנמות אנחנו צריכים לעבוד קשה כדי לאכול עד שנמות. כדי לחיות עד שנמות. מי שחושב על זה, להתאבד עכשיו. מי שחושב על זה נכון. כי בעצם מה התכלית של הכל? בשביל מה? אנשים עובדים כמו חמורים, למה? למה? עכשיו שימו לב להגדרה של העבדות. מה זה עבד? העבד סובל מכמה בעיות. ראשית, הוא לא קובע מה הוא עושה. קובעים לו את זה. יש לו אדון שקובע לו מה לעשות. הוא לא בוחר מה לעשות. הוא עובד, ואת הבנפיט שלו, לא, של העבודה שלו, הוא לא מקבל. ואם תסתכלו בגדול, זה בדיוק מה שקורה לנו. יש לנו אילוז'ן, הרגשה, אשליה שאנחנו בני חורים. אבל זה לא נכון. כי תראו, קודם כל יש לנו אדון שאומר לנו לעבוד. כבר דיברנו על זה בעבר מווריאציות שונות, אני אחזור על זה עוד פעם. אנשים קמים בבוקר והולכים לעבודה. למה הם הולכים לעבודה? כי הם אוהבים לעבוד? ברוב המקרים לא. הם לא אוהבים לעבוד. מי רוצה לעבוד? אם היו מציעים ל-100% של בני האדם שעובדים את הדיל הבא, כמה אתה עושה לחודש? $5,000, $10,000, אוקיי. מוכן? אני רוצה לעשות איתך דיל. אותו כסף שאתה מרוויח, תגיד לי כמה, אני מכניס לך אותו לחשבון בסוף החודש. בתנאי אחד, שאתה לא עובד. כמה אנשים יסרבו לדיל הזה? אני נותן לך את הכסף שאתה מרוויח. אל תעבוד. כולם יחטפו את זה בשתי ידיים. רובה. יש וורקהוליסטים, שהמשמעות של הקיום שלהם זה שהם עובדים. אז הם יעבדו אפילו בלי כסף. לא לעבוד זה גם עונש. נכון? אבל לא, לא לעבוד ולעשות דברים אחרים שאתה באמת רוצה לעשות, אז זה, מי ירצה לעבוד? העבודה היא עונש. העבודה היא כללה. עכשיו, למה אנחנו בכל זאת הולכים לעבוד? כי אנחנו אוהבים לעבוד? לא. למה? כי אנחנו חייבים. למה אנחנו חייבים? כי מי ישלם את המורגג'? מי ישלם את הרנט? מי ישלם את האוכל? מי ישלם את סעיפי הלבשה והנהלה במדד? תמיד מרימים את המדד. כלומר, יש לנו צרכים. במילים אחרות, מה אנחנו עושים? אנחנו לא עושים מה שאנחנו רוצים. אנחנו חייבים לעבוד. כלומר, יש איזה אדון סמוי. הצורך, צורכי הקיום, זה האדון שלנו. והוא מכריח אותנו לעבוד. הוא רק אומר לנו, אתה יודע מה? אתה יודע, תבחר איזה עבד אתה רוצה להיות. זה אתה יכול כאילו לבחור. אתה יכול להיות נגר, אתה יכול להיות real estate guy, אתה יכול להיות עורך דין, אתה יכול להיות רופא, אבל אין מצב שאתה לא עובד. בסדר? עכשיו, אתה עובד, לכאורה, אנשים יכולים להגיד, בסדר, אני עובד, אבל הרווחים הולכים אליי. זה לא כמו הגדרה של העבד. העבד, האדון קובע, לא בסדר, הבנתי. יש פה כוח שקובע לי צורכי הקיום, זה האדון. אני עובד, אבל הרווחים הולכים אליי. טעות. לא הולך אליך. למה לא הולך אליך? מכיוון שכל מה שאתה עובד, כל ימי חייך, גם אם הצלחת לאסוף הון, יום אחד בעיר, או לא בעיר, לוקחים לך את הכל. לא שואלים אותך. אל תירא כי יעשר איש, כתוב בספר תהילים, כי ירבה כבוד ביתו. כי לא במותו ייקח הכל, לא ירד אחריו כבודו. אדם אסף, היה לו המון ריל אסטייט, חשבונות בנק מנופחים. כמה מכוניות פאר, הליקופטר או מטוס פרטי, ויחטה. כל זה שלו,
ל-30 שנה, ל-40 שנה, עד 120. אחרי זה לוקחים לו הכל. עכשיו, אנשים שאת כל החיים שלהם השקיעו, שאת הבן אדם, בשביל אתה חי, כדי לאסוף כסף. טוב, אספת. זה שלך? עד לנקודה מסוימת. מנקודה מסוימת, כל האנשים נפרדים מכל הנכסים הפיזיים שלהם. אז שמה עבדת כל החיים? בשביל כלום. עכשיו, אם החיים היו נגמרים באמת, הקיום שלנו היה נגמר במוות, אנשים היו אומרים, תשמע, this is life. נכון, הכל בערבון מוגבל, עד המוות, אבל לפחות עד המוות. העניין הוא שהאדם לא נגמר במוות. במוות נפרדת הנשמה מן הגוף. והאישיות של האדם, והאני של האדם, והצלם אלוקים של האדם זה לא הגוף שלו. הגוף זה הוויקל, זה הכלי, זה הרכב. אבל עיקר האדם זה החלק הרוחני שלו. ולכן, האדם בנקודה מסוימת, באמצע החיים, נפרד מהגוף שלו, ונפרד מכל הדברים החומרים שהיו רלוונטיים לגוף שלו, והוא נשאר עם הנשמה שלו, ואם הוא לא אסף נכסים רוחניים שרלוונטיים לנשמה, אז הוא נשאר בלי כלום. כל האנשים בעולם נמצאים במצב הזה, של העבדות הנוראית הזאת, שאתה חייב לעבוד, ואף אחד לא שואל אותך, זה צורך הקיום, זה האדון שלך, צורך הקיום, אתה עובד כמו חמור, וזה לא שלך. בסוף זה לא שלך. את הדבר הזה, מהכללה הזאת, אנחנו ניצלנו במעמד הר סיני. כשקיבלנו את התורה. כיצד? כי אנחנו עבדים, אבל אנחנו עבדי השם. העבדות של השם היא לא עבדות למען השם, כי השם הוא כל יכול, יש לו הכל, אנחנו לא עובדים בשבילו ולא עושים בשבילו כלום. ברוב חסדו מה שהוא עשה, זה שהוא הציע לנו מערכת של דברים שאנחנו צריכים לעשות, שאם נעשה אותם נכון, אנחנו בונים את עצמנו ככלים לקבל את השפע האינסופי ששייך לנו לנצח נצחים. זאת נקראת עבודת השם. לכן העבד ברמה הנכונה שלו זה עבד השם. משה רבנו זכה, ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו. משה רבנו נקרא משה עבדי, כך הקדוש ברוך הוא אומר. לא כן עבדי משה, בכל ביתי נאמנו. משה עבד השם. להיות עבד השם זה להיות בן החורין האמיתי. אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה, למה? מכיוון שמה העניינה של התורה? לקחת את כל המציאות הפיזית, שזה הגוף והצרכים הפיזיקליים של הגוף, ולא לנתק אותם מהמשמעות הרוחנית, אלא לתת להם משמעות רוחנית, ואז הם הופכים כלים למציאות הרוחנית. כשהם הופכים כלים למציאות הרוחנית, הם בעצם מבטלים את המגבלות שמייצרות את החידלון ואת המוות, ואז גם החומר מתקדש, ויש לו קיום נצחי. זה הדרך היחידה לצאת מהמצב של העבדות, שנגזרה על כל בני האדם, בגלל חטא אדם הראשון. עכשיו בואו נחבר את זה. אדם הראשון, כמו שאמרנו, ברגע שהוא מקבל על עצמו אוטוריטה, סמכות, שאיננה הסמכות האמיתית, שאיננה הסמכות של הקדוש ברוך הוא, בעצם זה הוא לא רק ממרא את פי האלוקים, אלא הוא גם עובד עבודה זרה. עובד עבודה זרה, זאת אומרת שהוא מתבטל כלפי דבר שהוא לא הדבר האמיתי, הוא הדבר הזר. עכשיו, כמו שאמרנו, עבודה זרה, הגמרא אומרת, עבודה זרה, למה נקרא שמה עבודה זרה? שהיא זרה לעובדיה. כלומר, היא מתנכרת לעובד בעצמו, העובד מסתבר לו בסופו של עניין שהוא התבטל לדבר לא נכון, ובעצם הוא עבד לשווא. עבודה זרה היא שורש כל החטאים כולם. עמי כנען הקדומים עבדו עבודה זרה. הם היו עבדי אלילים. והקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל תורה. וכשהוא מכניס אותם לארץ ישראל, הוא אומר, אני רוצה שתשמרו על הנכס שנתתי לכם לטובתכם. מכיוון שאם תשאירו אותם שם ותשאירו את התרבות שלהם שם, אתם תלכו אחרי זה. ואז הדבר יהיה לך למוקש. אתה תעלה על מוקש שיפוצץ אותך. כלומר, הוא יוציא ממך את הנכס הזה של העשייה של הדבר הנכון, וממילא העבודה תהיה בשבילך, ואז אתה תעבוד עבודה זרה, וזה יחייב גם גירושך מן הארץ. והיה כאשר דימיתי לעשות להם, אעשה לכם, פשוט לא תהיה לי ברירה, אלא שאתם לא תוכלו להיות בארץ. וזה מה שקרה. אנחנו לא הורשנו את יושבי הארץ. בואו ככה במהירות נראה, דברים שמופיעים בתנ״ך בהמשך. בספר שופטים, יהושע מכניס את עם ישראל לארץ. בספר שופטים כתוב כך.
פרק א', ויהי כי חזק ישראל וישם את הכנעני למס, והורש לא הורישו. הקדוש ברוך הוא אמר, תורישו אותם, הם לא הורישו אותם. אפרים לא הוריש את הכנעני היושב בגזר, וישב הכנעני בקרבו בגזר. זבולון לא הוריש את יושבי כתרון ואת יושבי נהלל, וישב הכנעני בקרבו, ויהיו למס. אשר לא הוריש את יושבי עכו ואת יושבי צידון ואת אכלה ואת אחזי ואת חלבה ואת אפק ואת את אפיק ואת רחב, וישב האשורי בקרב הכנעני יושבי הארץ, כי לא הורישו. נפתלי לא הוריש את יושבי בית שמש וכולי וכולי וכולי. ואז מה קרה? ויואל האמורי לשבת בהר חרס באלון ובשעלבים, ותכבד יד בית יוסף ויהיו למס. הם חשבו, אנחנו נשאיר אותם בקרבנו והם יהיו נותנים לנו מיסים. אבל מה קרה אחרי זה? בהמשכו של ספר שופטים, ויעל מלאך השם מן הגלגל אל הבוכים, ויאמר אל, הוא מדבר פה עכשיו בשם השם לעם ישראל, ואומר, אעלה אתכם ממצרים ואביא אתכם אל הארץ אשר נשבעתי לאבותיכם, ואומר, לא אפר בריתי איתכם לעולם, בתנאי, ואתם לא תכרתו ברית ליושבי הארץ הזאת, מזבחותיהם תתוצון, ולא שמעתם בקולי. כלומר, הוא מזכיר להם, אני הזהרתי אתכם את זה בתורה כמה פעמים, ולא שמעתם בקולי. מה זאת עשיתם? הוא אומר להם, תראו מה הדבר הזה גרם. וגם אמרתי, לא אגרש אתכם מפניכם. אוקיי, אתם לא רוצים לגרש אותם, להוריש אותם, אז אני אשאיר אותם בצדכם. אבל כבר הבטחתי לכם מההתחלה. והיה אשר תותירו מהם, יהיו לסיקים בעיניכם ולצינים בצדכם, וצררו אתכם. וזה מה שקרה. וגם אמרתי, לא אגרש אותם מפניכם, והיו לכם לצידים, ואלוהיהם יהיו לכם למוקש. ויהי כדבר מלאך השם את הדברים האלה אל כל בני ישראל, ויישאו עם את כולם, ויבכו, ויקראו את שם המקום ההוא בוכים, ויזבחו שם להשם. וזה מה שקרה. וימות יהושע בן נון עבד השם בן 110 שנים, ויעשו בני ישראל את הרע בעיני השם, ויעבדו את הבעלים, ויעזבו את השם אלוהי אבותם המוציא אותם מארץ מצרים, וילכו אחרי אלוהים אחרים מאלוהי העמים אשר סביבותיהם, וישתחוו להם, ויכעיסו את השם, ויעזבו את השם, ויעבדו לבעל ולהשתרות. וכאן התחיל אותו תהליך שהוביל בסופו של דבר לכל האסונות שאותם אנחנו מציינים בלוח השנה. תקופת השופטים עבדו עבודה זרה. אומות העולם מסביבם, הקדוש ברוך הוא תמיד שלח אותם כדי לייסר את עם ישראל, והם היו בלחץ, והתבללו להשם, והשם שלח להם שופט. השם שלח להם שופט, השופט גם הושיע אותם מיד אויביהם, וגם הדריך אותם בדרך הישרה, וכל ימי השופט הם היו בסדר. וכשמת השופט, חזרו לסורם, עבדו עבודה זרה, ועוד פעם ועוד פעם, וככה הייתה תקופת השופטים, פחות או יותר 400 שנה. ואז באה תקופת המלכים, שאול, דוד, שלמה המלך בונה את הבית הראשון, בדור הבא הממלכה מתפלגת. ירובעם בן נבט לוקח ומפריד את עשרת השבטים מיהודה ובנימין, ושולט עליהם, אבל הוא עובד עבודה זרה. לאורך כל 300 השנה, מירובעם בן נבט עד הושע בן אלה, כל המלכים שמלכו על עשרת השבטים היו מלכים רשעים, שחטאו והחטיאו את ישראל ועבדו עבודה זרה, ואז שלח הקדוש ברוך הוא את אשור, ואשור הגלו את עשרת השבטים והם נעלמו לנו לנצח. שבט יהודה ובנימין, הייתה שם הממלכת יהודה וממלכת בית דוד, החזיקה מעמד עוד קצת יותר מ-100 שנה אחר כך, אבל גם הם עבדו עבודה זרה. בית ראשון נחרב על שעבדו בו עבודה זרה, גילו יראות השפיכות דמים, והוא נחרב בתשעה באב. 70 שנה היינו בגלות בבל, חזרנו לארץ הקמת הבית השני, בית שני עמד על מכונו 420 שנה, וחרב בדיוק 490 שנה אחרי חורבן הבית הראשון, באותו יום, בתשעה באב. מה עוד קרה באותו יום בתשעה באב לפני כל זה? חטא המרגלים. היו שני חטאים מרכזיים של עם ישראל בתחילת הדרך, שסימנו עכשיו את כל העתיד קדימה. י"ז בתמוז, נשברו בו הלוחות. הרי מעמד הר סיני היה בו"ב בסיוון, ז' בסיוון משה עולה להר לו, ל-40 יום ו-40 לילה, י"ז בתמוז הוא יורד עם הלוחות, אבל בדיוק אז עושים את העגל. הוא רואה את העגל, הוא שובר את הלוחות. י"ז בתמוז היה החטא של עבודה זרה. העגל. תשעה באב קרה שנה וחודשיים אחר כך. שנה וחודש אחר כך, פחות מחודש, שנה ושלושה שבועות אחר כך. המרגלים נשלחו לארץ ויחזרו, הם חוזרים מטור הארץ מקץ 40 יום, הם מדווחים שהארץ היא ארץ טובה ורחבה, אבל הם מוציאים מדיבת הארץ רעה. וכל העם בוכה, ויבכו העם בלילה ההוא. זה היה היום שבו דיווחו המרגלים, והעם קיבל את זה. וכתוצאה מזה נגזרה עלינו הגלות הראשונה. מתי זה היה? ויבכו העם בלילה ההוא, הלילה ההוא היה ליל תשעה באב. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. ובתשעה באב
נגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ בתקופת הדור המדבר, באותו תשעה באב נחרב הבית הראשון, ובאותו תשעה באב נחרב גם הבית השני. ולכן התאריכים האלה, י"ז בתמוז ותשעה באב, שהם התאריכים שעכשיו אנחנו בתוכם, שלושת השבועות, הם התאריכים של הגלות והחורבן, וסיבת הגלות וסיבת החורבן זה העבודה זרה. י"ז בתמוז היה עבודה זרה של חטא העגל, שבגללו נשתברו הלוחות. תשעה באב היה היום שבו לא זכינו להיכנס לארץ בשנה השנייה לצאתנו מארץ מצרים, והתעכבנו במדבר 40 שנה. ובגלל עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, נחרב הבית הראשון, וגלינו מארצנו. וכל הדברים האלה קשורים לכמה פסוקים האלה שקראנו בפרשת מסעי השבוע, וניסינו טיפה להסביר אותם. למה הדבר הזה היה כל כך חמור? למה היה צריך להוריש את יושבי הארץ ולהרוס את מצבותיהם ואת כל התרבות שלהם ואת כל העבודה הזרה שלהם? כי הדבר הזה הוביל לגלות שבאה אחר כך. אלה פחות או יותר הדברים, יש כמובן עוד הרבה מה להוסיף בזה, אבל זה פחות או יותר הדברים שרציתי לנסות לחסות, ובאמת הזמן שלנו ככה הגיע לתומו. יש כמובן יותר מזה, אבל זה מה שאפשר לחסות הערב. אז אלה הדברים להיום.